במדינת חוק יש חוק אחד לכולם. זה המשמעות של חוק. יש שוויון בפני החוק, כולם יודעים מה העונש למי שעובר על החוק, כולם יודעים קודם כל מהו החוק, ואחר כך הם יודעים מה קורה למי שעובר עליו. עכשיו, לפעמים אנשים באים אומרים, אנחנו נעבור על החוק, אנחנו מוכנים לשלם על זה את המחיר, אנחנו יודעים מה החוק אומר, אנחנו משלמים עליו את המחיר. אני חושב שמשה פייגלין כאן אמר בזמנו, עשה את מה שעשה, אמר, אני משלם את המחיר. יש הגישה שבאה ואומרת, אני עובר על החוק, מצפצף על החוק, עושה מה שאני רוצה, וגם מספר אחר כך שלא מגיע לי עונש, אלא מגיע לי פרסים בכלל, אני לא מוכן לשלם על זה שום מחיר. זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת, גם מבחינה ערכית מוסרית, אבל זה דבר יותר חמור, כי זה מביא אותנו לאנרכיה. כי זה מביא אותנו למציאות שבה אנשים שעוברים על החוק מטעמים מסוימים פתאום מקבלים גיבוי, ומקבלים הבנה, ומקבלים... כבודו מדבר על מה שקורה בימים האחרונים בשטחים, אני מבין. אני מדבר על כך... על אי אכיפה. אריק, אני מציע שאם תתייחס לאנשים שקודמים אותך באמצע, אני יהיה לי מאוד מאוד קשה לבקש שיפסיקו. בסדר, אז אני חושב... לא, אני מבקש שתדייק. כשאנחנו מדברים על... חבר הכנסת קריב, מבין האנשים שאינם המציעים, אתה הדובר הראשון. אז ולכן, תמתין מעט בסבלנות. ברגע דיברת, שאנחנו... וקיבלת גם לדבר עוד לפני המציע הראשון, ככה בבקשיש. אז בוא, תיתן בבקשה. אם יש דבר שהוא באמת יכול לדרדר את מדינת ישראל, זה שחוק אחד יהיה, וחוקים שונים יהיו לציבורים אחרים. וזו התחושה שיש היום בציבורים רבים במדינת ישראל. תחושה מאוד מאוד מתבססת על מה שרואות עיניהם כשיש קבוצה מסוימת שחוסמת, שעושה כרצונה בצירים ראשיים במדינת ישראל. אפס ענישה, אפס אכיפה, ואנחנו תוהים האם זו הייתה התגובה אילו הם היו אנשים אחרים, מישהו השתמש בביטוי אנשים אחרים בזמן, בתקופות אחרות.